ראיתם את הרוח עובר. איזה מין שם זה, הרצל? לא יודע, שם של סגני. שם מוזר. לי זה עוד לא קרה. מה עשית עד עכשיו? הייתי בדרום אמריקה, 8 שנים. מה קרה שחזרת? מה רק כסף? הייתי גבעול מתנועה, סימן שהרוח עברה. ראיתי גבעול מתנועה, סימן שהרוח עברה. איך הדור שלנו נדפק? אתה יודע מה עשיתי שאבא שלי מת? חשבתי שהטיול הזה יעזור. כנראה שטעיתי.